ערב חורפי וגשום, יורד על תל אביב, אבל בתוך אחד מנור המבטחים, אחלה משחק עומד בפתח, מכבי תל אביב מארחת את הפועל אילת, ואיך שלא נהפוך את זה, מדובר בשתי הקבוצות הכי טובות במדינה. אנדרי קיין משאיר לג'יי כהן לשלשה מהפינה, וזה נתיגה. וויל ביקין, שני כחולים מאחוריו, משאיר לטיוס. היה כתוב על המהלך הזה, אלי אופ, עוד מהשלושת רבעי מגרש. וויל ביקין, התקיף, חיכה לעזרה ויופי של מסירה. פורדיון, איזו שלשה של פורדיון. לנזל סמית, הולך ימינה, הוא פחות טוב בזה, ולכן המסירה שלו עקומה. והנה המתפרצת עם זוסמן! וואו! כמה פעמים אמרנו שזוסמן חודר לכיוון הטבעת וצריך לסיים בהטבעה, אז הנה הוא למד. לנזל סמית. לשלוש? לשלוש. אז הנה פסק זמן סטרופולוס, כי פתאום... זה רק שלוש הפרש? כאמור, היה כבר עשר. טיים אאוט של היווני התל אביבי. אז אסיסטים אמרנו אילת. קבוצה של דרוקר עם 23 וקצת כאלה למשחק. אסיסט אחד מבדיל בממוצע, כן? אולי עוד אסיסט עכשיו? הנה עוד אסיסט. בינה לבין הקבוצה הכי טובה בכל הזמנים במסירות לסלים. מדהים. עוד אחד של בריין. כן, רשמנו לו עוד אחת, ורק נקודה. הנה לוי פנוי לשלשה, ימינה, שמאלה. אז אני אזרוק, כי אני פנוי, ויש לי את זה. רול מקבל מלוי, שני השחקנים שקלו שלשות בשני הפוזיישנים האחרונים, אז עוד שלשה של לוי? למה לא? דרוקר בטירוף, מכיוון שאילת משחקת הגנה של חילופים, ופתאום שוב עוד החליט שצריך להיות חילוף משולש. וויל ביקין. שוב לוי, ניסוס קל. רול לא מהסס. איזה יופי של התקפה, כדור נע, מסירות. יופי של בול פיק של מייקל רול. זה רק שלוש הפרש למכבי שתקועה על 50 כבר. כמעט שתי דקות, הנה די ברטולומיאו. שבע שניות הבדל בין השעונים, זהו מייקל רול. לשלוש, מדויק. פסק זמן דרוקר שסופק כפיים ואומר, איך אנחנו אוכלים את התרגיל הזה פעם אחר פעם. יופי של משחק גם למייקל רול. מתפרצת של הכחולים, הופ, בריינט לשלוש, מדויק, רק נקודה למכבי תל אביב. סמית או בריינט? בריינט, בריינט לבד. קיין מזהה יפה את המסירה והמתפרצת הצהובה בצד השני עם טיוס! איזה ריחוף של טיוס! כדור יורד למטה ומגיע לבריימו, פנוי לשלשה, עם הלוח! עם הלוח, למה לא? השבוע ראינו גם את ויקטור אולדיפו מכריע משחק עם שלשה עם הלוח. עכשיו זה סוף שעון, עכשיו זה ארבע לזרוק, עכשיו זה טיוס! אילת עבדה 20 שניות בהגנה, בסוף על סף שעון ה-24 הייתה שם חוסר תקשורת בחילוף. סוף שעון. סמית, רואה את זה, כתוב 4 על שעון ה-24, אז הוא משליך, הוא מדייק! ונותן את המבט לספסל התל אביבי ואומר להם בפרצוף שלכם. פורדיון, בריינט מסתובב, יורד, בריינט is in the house עכשיו! ראית איזה קאץ' אנד שוט? על הקליי. בינתיים מנקו! איזו זריקה ענייה ליד הטבעת, בצד השני זוסמן מוציא לאובריינט, זאת כבר זריקה טובה וזה יתרון תל אביבי אחרי השלשה המוצלחת הזאת. אסיסטים, 18 לאילת, 21 למכבי, אבל היתרון אילתי. האם זמני? זמני! סקוטי וויל ביקין. סמית קרוב אליו, הכדור הולך לטיוס, אבל דאבל מגיע, אובריינט מרים את השלשה! מה זה מרים? נועץ את השלשה, 11 במספר של מכבי תל אביב. והיא עושה זאת ב-58%, 11 שלשות יש גם לאילת. אבל זו אולי החשובה מכולן. וויל ביקין משתחרר מחסימה אחת, גם מהשנייה. לוקח את הזמן מול שולטרן. דיאנדרי קיין, ימינה, שמאלה, פנימה, החוצה, ורעה! בלתי ספורטיבי. שתי זריקות, שתי נקודות, בלתי ספורטיבי, סקוטי וויל ביקין, כמעט בטוח, סוגר עניין. במשחק הזה נגמר חיבוקים בין סטרופולוס לדרוקר,
101 מכבי תל אביב, 91 הפועל אילת, בסוג של משחק עונה שהניב פה הרבה מספרים, הרבה נקודות, בקבוצה אחת שהייתה קצת יותר מרוכזת במאני טיים, עם קצת פחות טעויות, השתלטה על המשחק הזה ומנצחת. 101, 91, מכבי תל אביב, על הפועל אילת.